אלון רבינוביץ', המקסים. זה מלון, יש כאלה יגידו. שימו לו מבנה. הולך ומתמוטט לו. כבר שרפה גם. כאן התחסם לו דוד בן גוריון, שהוא דביר המקסימי שבאו ועברו כאן בדרך. חלק מהאהבה, חלק מהקור המקומי. בואו נמשיך ממש למרכז העיר. אני קורא למקום זה בעיקר המאזדים של פתח תקווה. ראית, זה ילד הזה? כן. אבל הוא מושלם. למה אתה מצלם למעלה? תצלם למטה. את הלכלוך תצלם. למה? זה הכל טבעי, זה הכל טבעי. אז זה העירייה. העירייה, אם אתה, תעביר את זה לא טוב. קדימה, שמות וקצת כמה פרטים בסיסיים. או יעל מי של סלמון, שהקים את נחלת שיבה. עוד הרבה מאוד עוד בתחום הדפוס. ו... מלא בפתח תקווה, ומאחורה מה שמאפיין מי שומר מצוות, זקן, רוכב על סוסו בן עמי שמואל פסל זרח ברנט זה מה שיש פה יופי של חשיפה וקשר פה אנחנו עכשיו נכיר את מאיר דוד גוטמן גם מופיע בשיר של לבוקר לך שנת הרלף בדרך לפתח תקווה שלא הייתה עדיין פתח תקווה מלאבס יהודה רב כולם הראשונים מהתלמים הראשונים והבארות הראשונות הבארה הבאר הראשון ממש ממש בלב המושבה אירופה בקטן וכעת אנחנו מול בית הכנסת הגדול המרכזי של פתח תקווה איזשהו מבנה סופר מרתק שעון שמש מאוד מיוחד שיש איתה ירושלמית לדעת מתי מנחה קטנה, מתי הצהריים, מתי קצת אחר הצהריים בין מנחה לערבית הבתים הקטנים שמייחדים את פתח תקווה חוף חובבי ציון שמריד על עצמו שהגיעו מאזור של אודסה, אוקראינה והמשך דרך העיר חובבי ציון, כל עמוס ולהמשיך, תסירי מאפי נחניאס בגוגל